Ay, es la misma millón, no está la joven. Tiene un lugar de escuela. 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 אני רואה את זה... אלה שעכשיו באים זה משהו אחר, זה לא אותו... זה מרכז תרבותי. קולטורה. קולטורה, כן. נו, מה אתה, עד שהגיעו הרוסים, היה לנו בלט בארץ? אני אומרת, יש מה... מה לראות, יש מה לראות. אבל יש גם דברים לא טובים. בדיוק. אז אתה חושב שיש מה זמן. איך זה רק מקבלי קולטורה ו... ולא חל, ולא חל טוב. אבל, לא. רואים? הבא של יורם. היא למען ילדים של מסוכה? דוקטור קרן אורטן. שתרעתם בין הגוב ונטח חלומות לשינה. שמעת אותה פעם מרצה? אני שמעתי אותה מרצה כשהייתה סטודנטית, היא לקחה את היקור. זה פשוט טוב. היא מתחילה, היא עולה, אני פעם שמעתי אותה, הזמינו אותה ל...